בואי נדבר קצת על המצב הבריא. מה זה אימא פנימית בריאה? איך זה מרגיש? בואו נרפא טיפה את הרחם המקובצת. יש. אימא פנימית, כמו שאני מבינה את זה, יש בי את החלק הילדי הפגוע, ויש בי את החלק הבוגר הבריא, שבא ונותן אהבת חינם, שבא ומתמסר, שבא ומקבל ללא תנאי את מי שהייתי, את מי שאני, ככה, שלם, כמו שאימא. אימא לילד שלה או לילדה שלה, אימא בריאה. הדיפולט שלי מהות תקינה וטובה. זה אימא שאוהבת ללא תנאי. זה אימא שתעשה הכל בשביל הילדים שלה, תחרף את נפשה בשביל הילדים שלה, נכון? ושאימא שאוהבת את הילד שלה, no matter what, גם אם הוא עכשיו עשה מעשה שלא יעשה, היא לא תנדה אותו בחיים. היא תהיה אימא שלו תמיד. היא לא תנטוש אותו. זאת האימא הבריאה. ברור שאנחנו מכירים מקרים עצובים של אימהות שהם לא במקום הזה, אבל זה בעיניי המקום האימהי הפנימי. וכשאישה מצליחה להתחיל להניע מסע ריפוי, מסע ריפוי זה לא אישה שאוכלת בריא. מסע ריפוי זה אישה שאוכלת בריא מהמקום הבריא. זה שעכשיו עוצרת שנייה, ולרגע שנייה אחת אוהבת את עצמה קצת יותר, ומתוך אהבה קצת יותר, עכשיו אני בוחרת לאכול אחרת, עכשיו אני בוחרת את עצמי, לא בשביל אף אחד אחר,